שלום לכולם, תודה רבה שהצטרפתם. שמי קרינה מאסטר, אני המנהלת למרכז לקריירה והנדסה. תודה רבה שאתם כאן איתנו. היום במהלך המפגש אני הולכת לסקור את השירותים של המרכז שניתנים בעצם במהלך התואר וגם לאחר מכן. אתם מוזמנים לשאול שאלות בצ'אט ואני אשמח לענות לאחר שאסיים עם המצגת. אנחנו בעצם כאן, הצוות שלנו, בשביל לעזור לכם לבחור נכון את הצעד הראשון שלכם בקריירה. אנחנו מסייעים לסטודנטים ולבוגרים של הפקה בפיתוח הקריירה שלהם בהנדסה, בדגש על ליווי מקצועי בצעד הראשון של הקריירה. וחשוב לי ככה שתבינו איך אתם בעצם יכולים להשתלב כבר מהבחירה שלכם בתואר עצמו. אנחנו יכולים לייעץ לכם כמועמדים ללימודים, בעצם כשאתם מתלבטים לאיזה הנדסה ללכת, האם ללכת להנדסה, אנחנו נשמח לעזור לכם בזה. בנוסף לכל, אנחנו גם נחשוף אתכם למה מחכה לכם בסוף התואר, כמה תרוויחו, איפה תוכלו לעבוד, תוך כדי בעצם היכרות ראשונית עם החברות ומסלולי הקריירה שקיימים. כשבעצם כבר תהיו סטודנטים ותהיו ככה בשלים לחפש עבודה אחרי שתעבדו את השנתיים הראשונות, אנחנו כמובן נהיה כאן בשבילכם, נסייע לכם במציאת המשרה הראשונה שלכם כסטודנטים, אנחנו גם יכולים לסייע לכם בבחינת ההתמחות בסוף שנה ב', לכוון אתכם מבחינת פרויקט הגמר, מה תרצו לעשות. כמובן שאחד השירותים הכי משמעותיים שלנו הוא בכתיבת קורות חיים, ובבניית פרופיל לינקדין ומיתוג עצמי ברשתות החברתיות. אנחנו חייבים להתאים את עצמנו לעולם של היום ולחפש עבודה בהתאם לכך. כמובן, כמובן שלא נשכח את ההכנה לרעיונות עבודה מקצועיים וכמובן אישיים. בעצם כשתהיו כבר לקראת סוף התואר או כשכבר תהיו בוגרים, ממש יכולים להגיע אלינו בכל רגע, ממש כתסיימו, כשתהיו ג'וניורים, וגם אם תתלבטו במהלך התואר, במהלך הקריירה שלכם, באיזשהו צעד שתרצו לעשות, אנחנו נייעץ לכם בסוף הלימודים, נייעץ לכם בצמתי קריירה, כשתהיו ככה יותר בכירים בתפקידי ניהול, או שתרצו בעצם להמשיך למסלול שהוא יותר מומחה, אנחנו נייעץ לכם במעבר לקריירה שהיא גלובלית ופחות מקומית, נתאים את כל הגשות המועמדות שלכם להגשה של מהנדס ולא של סטודנט כרגע, ואנחנו כמובן תוך כדי ללמד אתכם איך לפתח את הנטוורק האישי שלכם. אז מה בעצם כולל השירות שלנו? מאוד מאוד ככה גמיש, אתם יכולים לעזר בנו איך שנוח לכם, אנחנו נעזור לכם, כפי שאמרתי, בבניית קורות חיים, באנגלית ובעברית. אנחנו נעזור לכם בבניית הפרופיל לינקדין שלכם, ובעצם איך למתג את עצמכם באופן אישי בנטוורק שלכם. נעזור לכם בסימולציות לקראת רעיונות. נלווה אתכם באופן אישי לאורך כל התהליך במציאת עבודה. המון פעמים אנחנו ככה מתלבטים בין איזה חברה ככה ללכת, למה לבחור, ואנחנו נהיה שם בשבילכם. בנוסף, תוך כדי הייעוץ, אנחנו נשוחח על איך אתם יכולים להוסיף פלפל לקורות החיים שלכם. אנחנו נדבר על מועדוני סטודנטים, שהם בטח ככה שמעתם עליהם במהלך היום. אנחנו נדבר על בניית תיק עבודות, שזה אחד הדברים החשובים שיש בעצם כסטודנטים. בעצם אנחנו רוצים לפצות במרכאות על כך שאין לנו עדיין ניסיון תעסוקתי, ואנחנו נוכל בעצם לתת לפוטנציאל שלנו לצאת החוצה ולבוא לידי ביטוי בתיק העבודות שלנו. בעצם בפרויקט הגמר, בין היתר. וכמובן, דרך נוספת להוסיף ככה, להעשיר את קורות החיים שלנו, היא דרך מעורבות בקהילה והתנדבויות. השירות שלנו כולל כמובן הדרכות והרצאות קבוצתיות, תוכלו להתארגן בקבוצות ככה של 10 סטודנטים ומעלה, ונעשה לכם איזושהי הדרכה להיות קבוצתית קטנה, אינטימית, אבל גם אנחנו עושים הדרכות שהן ככה כוללות על פי בתי ספר ועוד. יש לנו גם בעצם הדרכות אונליין שזמינות עבורכם כל הזמן, אתם יכולים לצפות בהם מתי שבא לכם בהפקה ג'ובס, המערכת שלנו. ככה בשנה שעברה, יותר נכון ב-2020, ארגנו איזשהו אירוע מתמשך שנקרא שבוע קריירה, בו בעצם השתתפו גם בוגרים שלנו שמחשב מנהלים מגייסים, גם אנשי תקשורת וגם אנשים ככה מאוד מאוד רלוונטיים בשביל הקריירה שלכם, והסבירו המון המון דברים בנוגע לזה, לאיך מחפשים עבודה, מה מחפשים היום,
המנהלים המגייסים, מה חשוב להם להיות, לראות בכם, ועוד המון דברים מאוד מאוד שימושיים. בנוסף, אנחנו מערכים מומחים שמגיעים אלינו בשביל לעזור לכם במיתוג האישי שלכם. לדוגמה, אנחנו בסמסטר הבא צפוי להיות לנו הרצאה על העברת מסרים בצורה יעילה ועמידה בפרזנטציה. בנוסף, גם הייתה לנו סדנה על שפת גוף, שזה משהו שבעיניי מאוד מאוד, מאוד יעיל. בנוסף, כמובן, שתוך כדי כל הפעילות שלנו, אנחנו דואגים לחשוף אתכם לתעשייה. אנחנו מקיימים קשר רציף עם מאות מעסיקים, גם כאלה שמגיעים אלינו וגם כאלה שאנחנו יוצרים איתם קשר באופן יזום איתנו. אנחנו מנהלים פורטל משרות שנקרא אפקה ג'ובס, שהוא בעצם מחולק לבתי ספר, כמובן לאזור בארץ, ולמידת המומחיות, כלומר יש לנו משרות סטודנטים, משרות ג'וניורים וגם משרות בוגרים לבוגרים יותר בכירים. כמובן שאנחנו מזמינים את החברות להגיע אלינו, באופן היברידי כרגע מן הסתם, למפגשי זרקור, בהם החברה בעצם מסבירה קצת עליה, על המוצר או על השירות שלה, ומסבירה לכם על התרבות הארגונית שלה, איך הולכים תהליכי הגיוס אצלם, והמטרה המיידית היא בעצם שיגייסו אתכם כסטודנטים. תוך כדי אתם כמובן תפתחו את מעגלי הנטוורקינג שלכם, תוכלו לצרף את אותם אנשים שהיו במפגש ללינקדין, ובסופו של דבר להגיע למשרות מאוד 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 נחשקות. חשוב לי שתזכרו שבעצם כמרכז קריירה, המומחיות שלנו היא לנתח כל הזמן את המגמות בשוק ההייטק וההנדסה. אנחנו לא מתמתנים כמובן אך ורק בהייטק, ומה שמשתמע מכך, אלא גם בהנדסה והתעשיות היותר ככה מסורתיות. אנחנו נתאים לכם באופן אישי את מסלול הקריירה לפי מה שתרצו, מה שככה אתם תראו לנכון. אנחנו כמובן ממוחים בלייעץ למשרות ג'וניור. ג'וניור הם בעצם אנשים בוגרים שהם טריים, כמו שאני קוראת להם, עד שנתיים מסיום הלימודים, שטיפה קשה קשה למצוא עבודה, אנחנו ממש ממוחים בזה. בעצם פיתחנו שיטת חיפוש עבודה שנקראת שוק העבודה הנסתר, שאנחנו נשמח ללמד אתכם את השיטה הזו. אנחנו בנוסף להכל חשוב לנו מאוד לייעץ באופן מותאם לאנשים שיש להם מוגבלויות. אנחנו עוסקים בקידום תעסוקת המהנדסים בקבוצות המיעוט, וכמובן בתעסוקת אנשים שהם כרגע כרבע מהסטודנטים. אני אשמח לענות לשאלות אם יש. טוב, אני רואה שאין לכם שאלות, אז תודה שוב שהצטרפתם. יועצי הלימודים שלנו זמינים בשבילכם לכל שאלה. פתאום יש שאלות, סליחה. האם יש בעצם התאמה, עזרה והתאמה של התואר מבחינת לימודי ערב ושילוב עבודה? כן, לימודי ערב הם בעצם למי שככה מראש מתכנן לעבוד, אפילו כבר מההתחלה. אנחנו יכולים לעזור לכם בזה גם, כמובן. אתם יכולים לדבר איתנו על זה, בשמחה. טוב, אנחנו נסיים כאן, כי אני רואה שאין עוד שאלות. אז תודה רבה שהצטרפתם.